אתם מאזינים למרוץ לדירה עם ימית אפריאט, יועצת פיננסים ומשכנתאות ממייסדי התאחדות יועצי המשכנתאות בישראל. הפודקאסט על נדל"ן ופיננסים, תמיד בגובה העיניים. ברוכים הבאים לפרק 96 של הפודקאסט המרוץ לדירה, איתכם שוהם לוי וימית אפריאט, יועצת משכנתאות וממייסדות התאחדות יועצי המשכנתאות. היי ימית. היי שוהם, מה קורה? מצוין, מעולה. מתכונן ומתרגש לקראת הכנס השנתי של ההתאחדות? כן, כן. איזה כיף שתהיה שם. ממש מתרגש, כן. יאללה, יהיה מדהים. סוף סוף, אחרי כל כך. יהיה מדהים, כן. צריך את ההתאווררות הזו ולצאת ככה. חייבים. רק עובדים ומתאמצים. כן. טוב, שוהם, הבאנו היום אורח סופר מיוחד. הבאנו היום לפרק של השראה את עומר אבישר. בחור בן 25, עובד בכוחות הביטחון, אבל הבחור המקסים הזה החליט שהוא עושה את הצעדים הכלכליים שאנשים בגיל 40 לפעמים לא עושים, הוא התחיל לעשות אותם היום. הוא לומד, הוא הולך לסדנאות ולכנסים כלכליים, ועושה את כל הסט פעולות שצריך בשביל להתקדם, בשביל להביא לעצמו את התשתית הכלכלית, והבאתי שהוא יספר לנו. והזמנתי אותו שיספר לנו על כל הצעדים, וכיף שבאת, ואני בטוחה שחבר'ה צעירים ומבוגרים כאחד יוכלו לקבל מלא השראה ממך, ותודה שאתה מוכן לשתף. בכיף, ברור. וזה כיף. אז בוא, תודה לך שהזמנת אותי. קודם כל, הכרנו בכנס של YNOW, נכון. שזה הקהילה להתפתחות אישית וכלכלית, שזה מדהים שאתה שמה ולומד משם את הכל. ובוא, תספר לנו, מה בעצם בכלל הניצוץ מהבית? בוא נשמע ממש, נלך אחורה. אז האמת שמהבית זה לא איזה פוש שקיבלתי מגיל צעיר, לקח לי זמן להיחשף לזה. לא היה גם משהו מהצד השני שהניע את זה, איזה חוסר או איזו בעיה כלשהי. המצב היה די נורמטיבי, תפותפו הכל בסדר, אבל נחשפתי לקראת השחרור מהצבא, לאופציות ההשקעה, לעולם ההשקעה. איך נחשפת? אז האמת דרך מפה לאוזן, פודקאסטים, פייסבוק. התחלת לשמוע פודקאסטים. זה לא משהו מהבית שדיברו איתך על השקעות וכדאי. לא, האמת שלא. הבאת את זה לגמרי? לגמרי מעצמי. יפה. לגמרי מעצמי. גם לא דיברו הפוך, אבל גם לא דיברו. זה לא היה כאילו הנושא. זה לא היה בסטייט אוף מיינד בבית. לא, לצערי. נחשפת לפודקאסטים, התחלת להתעניין בזה. כן. מה היה הצעד הראשון שעשית? הצעד הראשון שעשיתי היה להגיע להרצאה פרונטלית של אותו פודקאסט ששמעתי. שבמה הוא עסק? הוא עסק בהשקעות תזרימיות, ובאיך אפילו להתנהל עם אשראי, והמעלות אשראי, כאילו הרצאה כלכלית די בסיסית. לא עכשיו איזה משהו מורכב יותר מדי, זה היה בגבעתיים באיזה חברת הייטק, הצטרפתי, והצעד הנוסף היה כבר באותו ערב שניגשתי למרצה וביקשתי להיפגש בארבע עיניים, שאני רוצה לראות איך אני יכול להתקדם, אני מתעניין, הייתה הרצאה מעניינת, ואני רוצה לראות איך אני יכול להמשיך את מה שהתחלתי פה. בעצם באותו זמן יש לך איזושהי משכורת קבועה, הכסף נכנס לעובר ושב, ואתה לא כל כך יודע מה לעשות איתו. זהו, כן, אז אני בדיוק חזרתי מעבודה בחול, ממש זה היה 10 ימים אחרי שחזרתי, וצריכתי שם לחסוך יחסית יפה, ורציתי לדעת מה אני עושה עם הכסף, כי היה לי ברור שאני אשקיע אותו, כי את הפודקאסטים התחלתי עוד לשמוע בחול, וידעתי שמה שאני עושה עכשיו, כשאני אחזור, אני ארצה לעשות עם זה משהו כלכלי ומשהו נכון. ובאמת לא סתם שישכב בעובר ושב וישחק. אז ככה התחלתי, בעצם בליווי אישי, מה עברת בליווי הזה? האמת, קודם כל מתן אמון, כי את יודעת, נורא קל עכשיו, תמיד לפקפק ולחשוד במידה מסוימת, זה חשוב, לא אומר ללכת על עיוור, אבל גם לדעת איך לתת אמון, כי אחרת גם לא יוצאים מרוויחים מהסיפור הזה. ופרקטית, מה היה בליווי? אז פרקטית היה קודם כל לראות מה יש כמה הון עצמי יש לי, כמה הון נזיל, אם אני צריך בכלל הלוואה בשביל עסקאות מסוימות, במה אני יכול לעמוד, במה לא, תזרים חודשי, מה הולכת להיות המשכורת שלי, אם אני הולך לעבור עבודה, להישאר באותה עבודה, עוד פעם חול, להישאר בארץ, ממש תכנון חיים שלם, כמה שאפשר לפחות שנה קדימה, ואז התחלנו לעשות ממש
סימולציות של, אפילו סימולציות שכר, של אם אני מכניס ככה, ואני גר פה, כמה תזרים חודשי נשאר לי, מה אפשר לעשות עם זה, ואיך אפשר למנף עם ההון העצמי שיש לי עכשיו. והתחזיות האלה היו תמיד טיפה מחמירות, כי עדיף לקחת תחזית טיפה מחמירה ולהתנהל איתה מאשר לקחת תחזית חיובית. תמיד להיות שמרן ומחמיר עדיף. כן, לגמרי. וזה עבד טוב, זה גם באמת די קלה למה שהיה, יחסית דייקנו, ומשם התגלגלתי לעסקאות נוספות. כשאתה אומר עסקאות נוספות, אתה מתכוון בהכרח נדל"ן? כן. הכל בנדל"ן? זהו, היה לי סכום בשוק ההון יש שיגידו שזה נכון יותר, שיגידו שזה נכון פחות, אבל שמשכתי אותו לטובת השקעות נדל"ן. כרגע אני לא ממונף בשתי ההשקעות האלה, אז כן, כרגע רק בנדל"ן. מה יש לך כרגע? גיל 25, שנתיים, פחות משנתיים בתוך הדבר הזה שנקרא השקעות, מה יש בתיק? אז כרגע יש את ההשקעה עם חיים ברטוב. קרקעות, כן. קרקעות ברבים? קרקע אחת, מתחם כנרת בקריית אתא. רגע, בוא נתעכב על זה שנייה, תספר לנו מה הפוטנציאל שאתה רואה בזה, למה בחרת להשקיע בזה? אז האמת שגם שמעתי, שוב, אני אגיד את זה הרבה היום, אבל שוב, שמעתי את הפודקאסט עם חיים, רציתי להיפגש בפרופרטים עם חיים, לשמוע מה יש לו להציע, גם עם הצוות שיש לו, והוא הציע לי עסקה מצוינת, האמת במחיר מעולה, הופתעתי גם מהמחיר, וגם אני שמח שכבר יש עליית מחירים מאז. כן, כבר בטווח קצר, כן, כזה, יפה. זה היה באפריל. אפריל? כמעט שנה. כמעט שנה? כן. ועכשיו כבר יש עליית ערך לקרקע הזו. כן. כמעט, כי התוכניות מתקדמות יותר. התוכניות מתקדמות, הערך של הקרקע כבר עולה. יפה. צריכתי לקנות במחיר יחסית נמוך ב-200. וזה בעצם מתחם בקריית אתא, זה קרוב למרכז רפואי בגין, שהוא בגודל של עיר הבה"דים. שיבנה, כן. התקציב כבר עבר, הכל עבר. גדלתי בקריית אתא. יפה, אז מכירה. שמעת את כל התוכניות על העיר הזו. כן. רגע, תן לי להבין עוד משהו, נניח, וזה מאושר, אז הצפי הוא שהרבה מאוד רופאים ודוקטורים ירצו לגור שם ליד? בין היתר, אבל גם רוצים להרים שם בנייני מגורים של עצמם. תתפתח שם איזה מיני כלכלה בתוך האזור הזה, ואז הוא יהיה מאוד מבוקש למגורים. בדיוק. ערך תל השומר, כל הסביבה שם, באמת, מלא רופאים גרים שם ברמת אפעל, הם בוחרים לגור. זהו. גם יש להם ממש, הם הראו איך בקרקע שהם קנו ב-2017, ב-23 הם נכנסו שם 330 יחידות דיור. גם בקריית אתא? לא, בחדרה. וזה ממש הופך מחלום למציאות, אני מקווה שגם כאן. יפה. כן, אני עוקב אחריהם, אחרי העשייה שלהם. אז לזה נכנסתי ככה בחפץ לב. יש עוד עסקת פריסל שנכנסתי בחדרה, 5.95, גם כבר יש עליית ערך, אני מקווה שזה ימשיך, כן, לא מזמן נכנסתי לעסקה, זה באזור הווילג' שם, מזרח על הווילג'. בוא נתעכב רגע גם על זה, 5.95, יש הרבה אופציות היום, הרבה הזדמנויות, באמת קבלנים, נותנים תנאים שלא היה, לא הכרנו דברים כאלה. תביא רק 5%, בלי מדד תשומות הבנייה, תשלם בסוף. צריך, וידעת שאתה יודע לסגור את העסקה? זהו, בדיוק. צריך להיות מוכן ביוני 2027, שאני יודע בדיוק עם השלמה לפחות של עוד 20%. של 30 אפילו לקחתי בכוונה מחמיר. אוקיי. כן, אז לגמרי. ושאתה תוכל לעמוד גם במשכנתה. שאני אוכל לקחת את המשכנתה. אתה ערוך לזה, סגור לזה, הכל בסדר? אם אני לא אמכור בקבלת מפתח, אז לגמרי. יש לך ביטוחי חיים? לא. אז אני ממש ממליצה לך לעשות. אוקיי. ביטוח חיים בגובה המשכנתה, שאתה עתיד לקחת עוד 3 שנים. אוקיי. שכך על מנת שחס וחלילה יהיה הרעה במצב הבריאותי, תפו לא עלינו, אז אתה עם ביטוח, שהבנק דורש ביטוח חיים למשכנתה, אז כבר יהיה לך, ושלא נדע חס וחלילה במקרה של... אז שיהיה איך לסגור את החוב. נכון, אמת. אז לעשות ביום ראשון ביטוח זה חיים. חשוב, אני עושה את זה, הסכום של המשכנתה שאתה הולך לקחת. כן, זה ממש חשוב. בסדר גמור. השאיפה האמת כן לקחת את המשכנתה ולא למכור בקבלת מפתח, גם כדי לחסוך את המס שבח, וגם כדי כן להחזיק את הדירה עוד, ליהנות מהסחירות,
כן, עוד עליית ערך, כן. זהו, כן, אז בסדר, יכול להיות ששוב, בהתאם למה שיקרה עוד 3 שנים, משתנה קצת התוכניות, אבל לדעת שאתה סוגר את העסקה, זה א' ב'. נכון, לגמרי, זה הכי חשוב, שלא אני אגיע עם מכנסיים למטה. כן, אוקיי, אז יש את הקרקע, יש לנו דירה בחדרה. כן, ויש עוד עסקה בדוביי, אני מאוד התעניינתי בשוק בדוביי, שיש שם גם הרבה מתווכים ישראלים, והרבה עסקים ישראלים. מה מעניין בשוק בדוביי? למה דווקא דוביי ולא יוון, או אירופה, איפשהו, מזרח אירופה, לא יודעת. מבלי לסייג מקומות אחרים, גם יוון זה, אני בטוח, יש שם את היעלומים שלה. דוביי, יש לדוביי תוכנית שנקראת דוביי 2040, שמתכננים שם להכפיל את האוכלוסייה, לחבר בגשרים בין כל האיים שנמצאים שם מסביב לעיר, ולהביא עוד הרבה אנשי מדע והייטק בין היתר שיגורו בעיר. וכל זה אמור לגרום, זאת אומרת, בתקווה יגרום לעליית ערך, זה כבר קורה. כרגע המחירים זולים יחסית? כרגע המחירים לא כאלה זולים, האמת, בדוביי מחולקת לשכונות. אני קניתי בשכונת JVC, שב-23 כל השכונה עלתה ב-18%. כן, יש שם שוק מעניין. והמערכת יחסים הפוליטית שלנו עם מדינות ערב, איך היא משפיעה? זהו, תפו בקבלת ההחלטה הזו? היא משפיעה. במלחמה אני מאוד דאגתי, קודם כל, לא בגלל זה, אבל גם בין היתר בגלל זה, בגלל עניינים דוביי. מדינה שעד לפני כמה שנים לא יכלנו להגיע לשם בכלל. נכון, מאז הסכמי אברהם בעצם זה התאפשר, והיחסים לא נפגעו. אני מקווה שזה יישאר ככה, זה אמור להישאר ככה, אני לא יודע מה יהיה בעתיד, אבל אם היחסים לא נפגעו עכשיו, אני מאמין ומקווה שהם לא ייפגעו בהמשך, כרגע זה מה שיש לי מהאיש קשר. מותר לך לנסוע לדוביי? כן, לגמרי, זה חופשי, יש שם המתווך. לא, כאיש כוחות הביטחון, אמרתי אולי יש איזה מגבלה על מדינות מסוימות. לא, האמת שלשם זה בסדר גמור. היית? לא, טרם, אבל אני אבקר. קודם כל מהממת, הייתי מדהימה. וואלה, מתי? כן, הייתי, לא זוכרת, 2, משהו כזה, מדהימה. כאילו פחות מ2. מאוד מעניינת ומאוד... ואין לך רצון ללכת לראות את ההשקעה שלך? אני רוצה, אני באמת מחבש בנרות את הזמן, הייתי במילואים, חזרתי לעבודה, אני מאוד רוצה. יש מצב שאפילו באמצע מרץ אני אוכל לנסוע ל-24 שעות. אז בעצם משאלת רחוק בחרת את ההשקעה הזאת. זה משאלת רחוק שאני האמת יושב להם על הראש ומציק להם המון, כי אני משתגע שהם העיניים שלי. אז אני מקבל... הם שולחים לך תמונות. אני מקבל סרטונים על הפרויקט, כאילו על איך שהוא נראה. הרי הפרויקט גם בבנייה, זה לא מוצר מוגמר עדיין. אז כן. איזה בדיקות אתה עושה על האנשים שאתה בוחר להשקיע איתם? אז קודם כל, מי עוד השקיע איתם? המלצות, הצלחות, כמה שיותר ביטחונות שיהיו לי על האנשים האלה שאני אוכל להאמין בהם. ובאמת ככה חפרתי עמוק והבנתי שיש פה על מי לסמוך, ויש היסטוריה של הצלחות, והיסטוריה של לקוחות, וחברת ניהול נכסים שהוא מנהל. והחלטתי כן ללכת על זה. אז כן. כל השקעה כזאת שאתה נכנס אליה, אתה לוקח בחשבון שאתה עשוי גם להפסיד את הכל? כן, כן. לצערי זה גם משהו שגם חווית? כן. לכן אני מאוד מנסה להיות על הדברים. אני לא כאילו נכנס לעסקה ושוכח, אני דווקא לא כזה שגר ושכח, אני קצת מציק, אבל אני מעדיף להיות מציק ולדע. למה לא תשתמש במילה מציק? כן. זה העסק שלך. נכון, כאילו אתה איש עסקים עכשיו, בגיל 25, אתה מנהל עסקים, אתה המנכ"ל של העסק, ואתה צריך לשאול את הכפופים לך במרכאות, נכון. מה קורה עם ההשקעה שלך, ואיך היא מתקדמת, זה ממש לא הצקה. ולהכיר את החוזה נכון, ממש. תשנה את הטרימינולוגיה. את צודקת, זה חשוב. כן, גם מה שאמרתי לו לפני זה, שגם אם חלילה, נניח מוחק 100,000 שקל אפילו, ואנחנו מכירים אנשים ש... נראה לי שזה קרה לך, לא? כן. יש איזו השקעה שפחות צלחה. כן, לגמרי פחות, אפילו מדובר ב-200, למזלי זה היה נזיל ולא מהלוואות. מחוק? אין, לא יחזור? תראי, אנחנו מנסים להחזיר, אני ורבים אחרים שזה תהליך משפטי, זה מורכב, זה דומה למה שסיפרת שהיה לך בליברפול.
כן, אולי תראה איזה 20,000 חזרה בסוף. אולי, במקרה הטוב. אני אגיד לך את האמת. אנחנו צוחקים, זה עצוב, אנחנו צוחקים. אני אומר, אמא שלי תגיד לך, אני אוכל את עצמי כל יום, כאילו, כל יום, אני יודע על זה כבר מאוגוסט, וזה כואב לי. כן. אבל אתה צריך להסתכל קדימה, למה אתה לומד מזה. בדיוק. וזה מה שיגדיל לך את ההון הכי הרבה בטווח הארוך. נכון. מה היית עושה שונה אבל? זו השאלה. מה הייתי עושה שונה? כן, מה אתה עושה אחרת? הביטחונות, קודם כל, להיכנס לעסקאות רק עם או קבלנים גדולים, חברות בורסאיות, חברה לניהול נכסים, אנשים שיש להם כבר תעודות, ולא אנשים פרטיים, שהכסף לא עובר בין ידיים, שאתה יודע בדיוק לאן הכסף הולך, והוא לא עובר אחרי זה עוד יד במסתבר. אני אגיד שלבדוק הצלחות זה קצת טריקי, כי גם בהשקעה עשיתי את זה. כן, וגם באמת לכאורה היו הצלחות, אבל אצלנו לא, אז בסה. אבל זה מאוד הגביר לי את נורת החשד. החשדנות. כן. אבל לא רציתי להישרט מזה ולהגיד אני לא עושה יותר כלום, כי לא הייתי צומח מזה, הייתי רק שוקע מזה עוד יותר. אם היו מקלידים את השם של אותו בן אדם בגוגל, אז היו לזה נורות אזהרה? הפוך. הפוך? הייתה כתבה אוהדת. וואלה. ממומנת? כנראה, בדיעבד. גם לא כולם יודעים לבדוק אם זה ממומן או לא ממומן. כן. אבל אני יכול להגיד שגם אם יש כתבה שהיא לא ממומנת, יכול להיות שהבן אדם הצליח לעשות אותה, והכתב הוא לא בא ובודק את כל ההיסטוריה שלו. יכול מאוד להיות, יכול מאוד להיות, גם במיוחד שאנשים מנוסים ממני נכנסו, ולכאורה גם אכלו אותה. אני אומר, טוב, אם הם נכנסו, אז זה גם כנראה לא נכון, גם אם מישהו מאוד מנוסה נכנס, עדיין לבדוק בצורה רחבה יותר, לא ללכת הליבר גם אחריו. כן, אבל זהו, באמת שאי אפשר לדעת. נכון. אתה נכנס לזה, אתה צריך להגיד, אני נכנס, אני יודע שאני עשוי לאבד את ה-100-200 אלף שקל האלה. לגמרי. ורק אם זה לא מפיל אותי, אם זה לא, עכשיו כל כלכלת הבית שלי על מבוססת על זה, וואלה, תנסה, יכול להיות יצליח. במקרה הבא, סברה לא יצליח. בדיוק. אז באמת להיכנס בצורה כזו, כי אחרת מי שנכנס, זהו, זה כל ההון שלו, של אותו אדם, והוא נכנס עם זה, יכול להיגמר רע מאוד. זה סיכון גבוה מדי, כן, לשים את כל הביצים, זה סיכון גבוה מדי, זה גם מצד שני זה שמרני מדי לשמור הכל קרוב לחזה ולא לנסות, אז כן, כמו שאמרת. מה המטרה שלך? אמר אבישר. המטרה שלי זה, קודם כל להראות לעצמי, אני מאוד חושב על זה כל יום, שמה שעשיתי זה הדבר הנכון עבורי, למה אני מתכוון. העסקאות שנכנסתי אליהן זה עסקאות יזמיות, זה פחות עסקאות תזרימיות, אז אני אראה אני אקצור את הפירות לפחות עוד שנתיים, ואני מאוד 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 מקווה ורוצה לדעת שזה הצליח, ושהצלחתי בעצם ממה שעשיתי, ושהלכתי בכיוון הנכון. אבל מה הלמה שלך? אז זהו, אז אני מאוד רוצה גם להגדיל את ההון, בעזרת זה, בעזרת הלוואי, הצלחות שיהיו לי, לתת השראה לאחרים, באמת אני רוצה לעזור לאנשים אחרים, במיוחד בגיל שלי, שחושבים שזה יקרה רק אחרי התואר השלישי, או הדוקטורט, או התואר השני, או אחרי שאני אהיה רופא, אחרי שאני אהיה מהנדס מחשבים. לא, אז אפשר הרבה לפני. כמובן זה תלוי בהחלטות שמקבלים ומה עושים, אבל אני מאוד רוצה להראות שזה אפשרי. אני אראה שזה אפשרי על ידי זה שקודם כל אני אצליח. מה צריך לזה ששומע, שהוא בגיל שלך, מה צריך שיהיה לו כבסיס בשביל להתחיל? משכורת בסכום מסוים, הון עצמי ראשוני? תראי, אז כן, גם אם יש לו את הגישה ואת ההירתמות ואת הרצון להתחיל, אז כן, גם בפן הפרקטי צריך את ההון העצמי הראשוני הזה. עם מה התחלת? אני התחלתי 230,000 שקל. שחסכת מעבודה? כן. וההורים נתנו? לא, מעבודה בלבד, מהצבא, קצת מהקבע, ואז מחול. בזמן הצבא חסכת? כן. אחר כך קצת בקבע, שאז כבר ההכנסה גם עלתה. נכון. חסכת והתחלת להשקיע, לא בזבזת, לא קנית איזה רכב, עשית טיול גדול, וככה שמרת את הכסף, כי היית מכוון להשקעות. לגמרי. קניתי רכב קטן, כי הייתי צריך לעבודה, אבל
וגם מכספך? כן, מכספי לגמרי. הטיול לצערי ויתרתי, על זה הרבה לא הסכימו איתי, אני אבין אותם לגמרי. כן. אבל הרגשתי שצריך לוותר על משהו, אני לא יכול... אבל אתה גם נוסע לחול במסגרת העבודה, אז יוצא לך קצת ליהנות, אני מאמינה, נכון? יוצא, כן, אבל זה לא כמו דרום אמריקה או מזרח, כאילו עכשיו טיול חופשי לחלוטין, אבל אין, מה אני אעשה? אני אשלם מזה לגמרי, האמת. מעולה, כל אחד והרצונות והצרכים שלו, בסוף אולי גם ירח דבש תעשה עם בת זוג שתהיה. יש בת זוג? לא ממש. כרגע לא, אז בסדר. עוד כמה שנים, תעשו ירח דבש בדרום אמריקה. ומה עוד? איזה עוד מטרות? כאילו, אני מבינה שאתה רוצה להגדיל את ההון, אבל מה אתה רואה שם שאתה תעשה עם ההון הזה בסוף? כן, אז מטרת העל, בסוף הקצה, זה בסוף, אני לא מתבייש להגיד את זה, בסוף זה חופש. כן, כדי לא בשביל חלילה לשבת בבית ומול הקורסה, אלא כדי... שיהיה לך אפשרויות. שאני לא אצטרך להיות, שאני לא אצטרך תלות בעבודה. זאת אומרת, שאם אני ארצה לעבוד יותר, אני אעבוד יותר, אם אני ארצה לעבוד פחות, אני אעבוד פחות. מטרה סופר חשובה. מאוד בא לי להיות למשל אדם חופשי בפן למשל בשביל לעשות איירונמן ותחרויות כאלה, צריך המון זמן פנוי, צריך המון גם... צריך להשקיע הרבה כסף גם בציוד ובמשאבים, ואני רוצה פשוט לחיות את הבחירות שלי. ולא לקום כל בוקר לעבודה ולהיות תלותי בזה. ועל הדרך גם לעזור לאנשים, אני נורא אוהב לעשות את זה. אז בסוף אתה רוצה גם להיות מנטור כזה? אני לא יודע אם מנטור, אבל דווקא לא כמו המנטורים האלה שרואים באינסטגרם שהם מדברים למיקרופון מול קהל, לא. לא, ממש... בארבע עיניים מצידי, בלי מצלמות, אחד על אחד, אני רוצה לגרום לאנשים לראות שהם יכולים גם. ואני צריך לעשות את זה קודם כל על זה שאני אצליח, אני לא יכול... היום עשית כבר את הצד הראשון. וואו, זה מדהים מה שהוא אמר. אני רוצה להיות זה שמצליח, ועל הבשר שלך ללמוד, ורק אז אולי ללכת ולהכווין אנשים איך לעשות את זה. כי קמים המון כאלה מנטורים שלא עשו כלום בחיים שלהם, ומלמדים אנשים לעשות דברים, וזה קצת מגוחך קצת, סליחה, כן? יש עכשיו על זה הרבה מודעות, כן, שאומרים כל המנטורים של הטיק טוק, כל מיני אנשים שאומרים, כן, תשקיע, תהיה עצמאי. כן, ואין לו שקל מנוהל. בוא, אז יפה, כל הכבוד שאתה עושה את הדרך הזאת. זה מרשים מאוד. תודה. ומה השלב הבא? מה עוד עכשיו על הפרק? זהו, האמת בדיוק... או שנגמר הכסף כרגע. לא נגמר, אבל לא יש להגיד, אני כאילו די צובר אותו מחדש אחרי העסקאות, אני פחות קפוץ מעל הפופיק. דירה בישראל יד שנייה? קבלן יד ראשונה זה בחדרה, יד שנייה עדיין, תודה. עדיין אין, אני מכוון להיכנס לעוד עסקאות, אבל... בטווח של 8 חודשים הקרובים אני פחות רואה את זה. בסדר. אני יותר אשמור על תעצור קצת. כן. ומה עם להקים עסק, כאילו בטווח מסוים? האמת עוד לא חשבתי על להיות עצמאי, אני עדיין בעולם השכיר. אתה יכול לשלב גם את ה... נכון, נכון. תראה, נראה. אני עוד לא יודע בדיוק איך, כמה, מה. האמת עוד לא נפתחתי בדיוק לעולם הזה של העסק העצמאי, ויכול שבעתיד, אבל... זה יכול להשתלב לך עם הייעוץ הזה. נכון, נכון, לגמרי, לגמרי. זה באמת בא ביחד, אבל אני עוד לא חשבתי פרקטית איך אני עושה את זה. אני קודם, כי אני מאוד עדיין עסוק בהצלחה שלי, ואז, כאילו, ואז אני אוכל... בלבחון את ההצלחה. בדיוק, יותר לבחון אותה, ולדאוג שהיא תתקיים. אבל זה גם נכון מה שאתה אומר, שזה לגמרי חלק מהעניין. תספר למאזינים איך בחרת את עסקת חדרה. עסקת חדרה... למה חדרה ולא מקום אחר? כן, האמת שגם, זה חשוב להגיד, זה מאוד תלוי גם על מה אתה שומע, כי הייתה במקביל עסקה גם באשדוד שהייתה מצוינת. פשוט בחרתי גם ללכת על חדרה, כי עליה שמעתי קודם, אבל למה חדרה? 5.95 לתנאי תשלום נוחים. פטור מלא ממדד, היה לי ליווי צמוד מעורך דין, שהוספתי עבור זה תשלום, אבל זה שווה כל אגורה. בטח. והפרויקט עצמו מבחינת הבניין הוא 16 קומות, 4 קומות ראשונות זה של WeWork, זה משרדים, 12 קומות של דיור. WeWork לא פשטו רגל? לא שידוע לי. לא, החברה הישראלית לא קרה להם כלום. זה המותג העולמי. זה המניה כאילו? לא. בקיצור, החברה בישראל ממשיכה, מה שאני שמעתי. בסדר, מקסימום מישהו אחר ייקח, בסדר. ויש חדר כושר, חניון תת-קרקעי,
באיזה אזור זה נמצא? אז זהו, זה ברחוב דוד שמעוני, זה ממזרח על הקניון. הכוונה באזור מתפתח. זה באזור שהוא יחסית כרגע פחות מפותח, והוא עתיד להתפתח, לפי האילוסטרציה שרוח הבניין יראה. אז כן, עתיד להתפתח. מי הקבלן? כאילו קבלן חזק? זהו, הקבלן ייבחר כשיהיה היתר, אבל זה... עוד אין קבלן. כן, אבל זה של שדה החזקות, גבריאל שדה הוא היזם. הוא בנה לא מעט בניינים בצפון, גם רבי קומות. דאגתי ובדקתי שיש היסטוריה של הצלחות של אותו יזם, וראיתי שכן. אז אני גם מאמין ומקווה שזה יצליח. נכנסתי לפני חודשיים, והאמת שבדיוק אתמול אנשים עדיין נכנסים לפרויקט. כן, יש עוד דירות. כן, אז... יפה. מקווה שזה ילך. אז המטרה שלך שמה זה בסוף, כמו שאמרת, לקבל דירה. כן. ואז להשכיר אותה, ואז... כן, כי מה שאמרנו גם בפרקים קודמים, דירה ראשונה זה אחד העוגנים בדרך למסלול חיים, בדיוק הזכרנו את הפרק הזה, למסלול חיים נכון, שזה הדירה, כי ככה אתה מקבע את החיים שלך למחירי הדירות בישראל, ובדיוק, ואז גם אתה יכול לבנות את ההון ולשדרג לדירה יותר גדולה, חתונה, משפחה, כן. גם, כן, אתה בא לזוגיות עם דירה כבר. מקווה כן, שהיא... הסכם המון, עומר. נכון. מקווה לראות אותה עומדת. הסכם המון זה חשוב. נכון. ותגיד, עומר, אתה בעצם מדבר בחופשיות עם החברים, מספר להם על כל מה שאתה עושה, איך הם מגיבים לזה? אז זהו, בכנות, לא כל החברים יודעים בדיוק את מה שסיפרתי לך עכשיו. אז הנה, עכשיו הם ידעו. כן, נכון. לא את רובם זה גם מעניין כל כך. וואלה, לא מעניין? איך זה לא מעניין? נכון, אני גם שואל את עצמי, כן. האמת שחבר אחד כן הצלחתי להכניס לעסקאות של חיים, הוא קנה עוד פיסת קרקע בטבריה, בפרויקט שהם גם התקדמו שם כבר, אבל חוץ מזה, לא הצלחתי להדביק יותר מדי עדיין. אני משתדל, האמת, אני מנסה. לא, זה בסדר שהם לא ירוצו ויעשו כמוך, אבל שכן ישמעו ויגלגלו את הדברים בראש. אני מאמין שזה מחלחל. כן. אני גם רואה שזה קצת מחלחל, אבל קצת, לא הרבה, זה עוד אולי ישתנה. אני אגיד לך גם משהו, תיזהר טיפה. אתה לא בהכרח רוצה שהם יבואו ויעשו, שחס וחלילה, אם יקרה משהו, אז זה יהיה על הכתפיים שלך. נכון, נכון. כל הזמן תמליץ גם במשנה זהירות כזה, דיסקליימרים. כן, דיסקליימרים. זה מה שאני עשיתי, זה מה שהרגיש לי טוב, תבדוק. חשוב, נכון. תבדוק, אל כאילו, שלא יאשימו אותך. לא, ברור. אבל כן, לשתף, וזה מהווה השראה מטורפת, ויכול בהחלט כאילו להוות הקפיצה המטורפת של כל אדם בגיל שלך, לעבר המטרת העל הזו שהגדרת כל כך כל כך יפה. אני כל כך רוצה את זה. זה מקסים. מה זה כיף כן, המון סבלנות. כן, זה נראה לי החלק הכי קשה, שזה לא מיד. צריך חודש לעבור. אתה מדבר פה על עסקאות של 3 שנים מעכשיו, והקרקע אולי 7 שנים גם. כן, זה ייקח, אבל אני מקווה לשבת פה ב-2027 ולהגיד לך שהכל הצליח. לקראת פרק... הלוואי. 200 או 300. כן. גם זה הלוואי. מדהים. ואז הוא יהיה כבר מלווה משקיעים. עם מנטור. הלוואי. מנטור אבל שעשה. שעשה. אז הנה, יש פה את הכל מוקלט. כן, זהו, אני עכשיו התחייבתי בכל, זה... כל הכבוד, עומר, ותודה שפתחת את הכל ככה בשיתוף כזה, לא מובן מאליו. הרבה פעמים אנשים גם מצניעים ולא מספרים, אולי אנשים גם ככה עכשיו התייעצו איתך על כל מיני דברים מתוקף זה שהגעת לפה. כן, אני... ואז זה בעצם יתחיל. תודה רבה. תודה לכם, נהניתי. זה כיף. תודה. תודה ימית. תודה שוהם. להתראות בפרק הבא. תעקבו אחרינו בכל אפליקציות הפודקאסטים, ספוטיפיי, אפל פודקאסט, גוגל פודקאסט. כנסו למסך הראשי של האפליקציה ותלחצו עוקב. ולהתראות בפרק הבא. ביי. תודה שהזנתם לעוד פרק של המרוץ לדירה. על מנת לא לפספס אף פרק, תעשו עוקב לפודקאסט. אתם מוזמנים להירשם לניוזלייטר של ימית ולקבל עוד תכנים מעשירים. פשוט רשמו בגוגל ימית אפריאט.